למה עליי, בני? לא, כמעט. בשביל זה התרסקתי הקרקי? התרסקתי עליו רק בשביל זה? מה? במה? אבל התחלתי את זה לפני 20 דקות, כאילו. אמרתי לך! חמור, אתה לא רוצה לבוא. אתה רוצה לבוא, כאילו, אבל לא. יא בן, אלף... לא אתך, לא אתך, לא אתך קיילתי. יש כאן מישהו שהוא על איזה מתגרה בי. שהוא על הטור. מה? יפה. סתם. אוקיי. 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 מה? אוקיי. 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 אוקיי, אוקיי, אמרת אוקיי. מה הבעיה? מה הבעיה? מה אתה עושה לי? מה אתה עושה לי? אני אשחט אותך. מה אתה עושה לי? בוא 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 בוא. אשחט אותך עם מלח. כן. רק בסוף היום אלייך אני בא, זורק כאן יבן, אתם ככה תשאיר. תעשה עליי ג'וין. יאללה, יותר מהר. יותר מהר. יותר מהר. זה לא היה אפצ'י אמיתי, אז אני יודע שזה לא היה אמיתי. מה אז מה? שיתחיל כבר, נו. נו, תתחיל כבר. אוקיי, כי הוא רוצה שיהיה מלא כאילו. אז אני הרמה כאן הכי גרועה, תכלס. לא הכי גרועה, בוא נראה. אני לא יודע, כי זה מחולק ל... אוקיי, וואו חברים, זה יהיה משחק מטורף. וואו אחי, כל הזה מלא. 18 שחקנים אחי, 18 שחקנים אחי, זה הזה. חכה רגע, זה כבר נגמר אחי, אז זה מתחיל עכשיו. זה... תעשה עליי את ג'וין עוד 5 דקות, זה יעבוד לך. חבר על ה-GTA בח... וואו אחי! זה המון אחי, וואו, מה? יפה. הופה, זוזי אחר, אתה טעוף. מה אמרת? לא כמעט, נו.
מה עשית? מי שבר אותה? אז למה לא חזרת את זה? אז למה לא חזרת את זה? רק לכלבים, נו. אוקיי. חברים, אמרתי לכם, זה לא כל את העברית, תכתבו באנגלית. מה זה? אין לי מיקרופון. הסתכלתי דרך המחשב, למה? מה הבעיה? כן, שומעים אותך. מה הבעיה, אנדו? מה הבעיה? מיקרופון טוב, לא? רגע, בסדר, את האוזניות? נו. כן. יאללה. רגע, אוקיי. יפה ו... בני! נו. תמות! אחת לי. לוחצים קונטרול אלט ואז זה מדליק אותה. קונטרול אלט וזה מדליק. ווינר! מה? סתם. מה, קצת תרמות אחי, למה לך בגרקסים אחי? אחד נפל, איזה הומו! תסתכלו! יש! פגעתי! יש! תפצו אותו! אני הייתי חלק מזה. למה עליי? הבני! יאו, כמעט. כמעט. למה לזה רואה טלוויזיה? אמא אמא אמא! כמעט. לא, מה זה היה? מה אמרת? שתראה אותי. נכון, אתה יכול.
ככה אתה אמרת אבל, תכף כאילו, כי אין לך מה לעשות מזה. אי! לא! תפסתי את עצמי! פוקיו! מהי לבכות? לא, סתם, מה בא לי? תתאבדו כבר, תתאבדו כבר, תנו לי על הרעיון כשחק, תתאבדו! תמות! תעשה לי ג'וין. בערך לפארטי. כן, אבל בטח יצאו, בטח יצאו, בטח יצאו! מה? הוא לא נפל? What the fuck? Yeah, not wrong. Yeah, can. אחרי זה אבל כל הטלוויזיה הייתה לבנה, לא? אם מגיעה כל היום. לא. כן, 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 כן! סתם. לא חייק, צוחק. צוחק אבל, אני צוחק! למה, למה? אני צוחק! סתם. אני צוחק. אף אחד לא צחק איתי כאן. צחקו אותו, אבל לא נפל. What is it to test some dude? מה המצב איתו? יואו! יואו, כלבים, תוריד אותנו כבר. זה מה? הוא עבר עליו! מה? מה אתה מדבר? מה? אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, למה לצעוק? למה? די, אוקיי. סתם. יש להם, נגיד לך מה יש להם לעשות? אתה לא עובר, אתה לא עובר כחול, אתה לא עובר כחול, אתה לא עובר. אוקיי. אל תעשו, אל תעשו! זה באג, אל תעשו, זה באג. לא! יואו! כמעט! אמר לך שאתה השתקת את זה, לא? לא, לא די, בלי זרוק טילים, בלי טילים. די, בלי! בלי! יונות. יא בן זונה, למה, למה את נגשת לי? בן זונה, בן שלי, אמא שלי, הבן שלי. סומו. די, יא בן, נתנגד בשוב. לא, יא בן זונה!
סתם, סתם. ארבע! לא אחד, לא שתיים, לא שלוש, לא חמש, לא שש, ארבע! תבין. בדיוק, כן, בדיוק. זה ארבע וחצי, זה לא שלוש. זה לא תל ארבע. לא יודע. לא יודע. לא יודע. יכול להיות. יכול להיות. למה התקלקל התות? הכל קורה מלריקוד. למה התקלקל ה... לא! עוד! מה? מה מסתכלת? אני לא מכיר אותו, אני לא מכיר אותו. לא. טוב, מה זה? מה זה? מה זה? שירים? די! מה זה? מקהלה? די! לא, לא! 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 להקה. אותו דבר. מי? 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 סתם. מי? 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 מה? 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 תגיד שוב. מישהו שאתם מכיר... רגע, רגע, אז מה הייתה השאלה שלך? אז מה הייתה השאלה שלך? שיש את הרבה של אותם. אותם, אותם, את אלה שאלה שאלות הרגע, מה שאלת? מי הראשון שיגע על זה? איזה גיבור אקשן? היה המושל של קליפורניה. מושקליפורניה. שומעים אותך, שומעים אותך, זה לא לייב כפרה לגייב. זה לייב כפרה. זה לא מופיע תוך שנייה כפרה. לא יודע, חכה. חכה, לא משתחרר אותי אחר. לא, אני לא. לא! לא, לא. לא, אחי. מי? מי? מלכי לאומי, מה מי? מאיפה להם לדעת? מה הם רוטשילד? לא, לא רוטשילד, מה הם... לא יודע! לך תדע, אולי הם אוהבים סרטי פורנו, מה? לא, אתה לא מחליט להם על המוח, מה? משתפים עם זה. הוא כתב... איז דיפקאפ, דיפקאפס. מה קורה דיפקאפ? סרטה, מה קורה? לא יודע! תעשה את הבלבה! רגע, רגע, אני חייב את זה. אה! אה!
מה? אוקיי. אוי, ביץ! אוח. תראה את המות! אוי, פאקיו. מה קורה, דיפקאפ? אתה בא לפה הרבה? מי הנותן? גם אני רואה את זה גם דרך המסך, שם זה שאני רואה את זה דרך המסך שלי. הוא כתב לי נופ. מה זה נופ? מה זה נופ? הוא אין, הוא כתב לי נופ. מה זה נופ? וואלה, אלק, אתה לא בא לכאן הרבה. שמעתי שאתה אוהב לבוא לכאן הרבה. סתם. לא, סתם אני אומר. למה התקלקל הדוד? אני זמר גמר ריקוד. למה התקלקל הדוד? אני צריך לחפור את זה, זה לא יחזור. לתקן את התות, זה לא יחזור. מה? מי? מי? כן, למה את זה? כן, הדוד, השפחתי יותר מהריקוד. למה את זה? כן, הדוד. חינם, לא על זה. את שעומד לו. סתם. שבאפ! נעשה ביגועים ועזל את השכנים, זיין את כל הציונים. חזק חזק על ישראל. מה? ביי, לאן אתה הולך? יונתן, יא חרא. אל תלך. לא. מה? לא. למה התקלקל? מה? וואלה אחי, את מלא איזה, עשיתי פייסקים בדיוק. פייסקים זה אין לזה שאני מראה אותי במצלמה, ואני עושה קטעים מצחיקים או משהו כזה. נו נכון, נו! זה נכון. למה התקלקל הדוד? השיר שלי עכשיו הוא בריקוד. מה אתה עושה? אונס את הרמקול? לא, סתם. צוחק, די, צוחק, די. סתם. די! סתם. די כפרה, די! סתם. מה, הוא לא סגר את החנות? די!
שמע! אוי. אוקיי. מה אני מתאבל את מהרפא? סתם. לא. מה כן בוגד? מה כן? מה כן? מה אכפת לי? אתה ילד הרוע, הבחת אותו! הבחת אותו! חרה! אוי יונתן! אוי, אל תיגע בו! מה? סו! בגללך אתה מעיף אותם. לא ידעתי. כן, וזה... עשו לי ביד! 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 לא, סתם. צוחק, צוחק, די, צוחק. יודעים מה? טוב, טוב, בואו נתחיל להרוס לאנשים את הקפיצות. זה קקי! פספסתי. אני הורג מישהו. הרגתי! רגע, עוד לא. תמות! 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 יבן! הרגתי אותו! יאללה! אוח, עשיתי לי כאב ראש, אחי, שעתיים אתה צועק לי, אחי. מקודם היית מתורבת, עכשיו אתה צועק לי. הרגתי לו בקפיצה! הייתי נשמה מי, הנשמה מי הייתי, סתם. כן, של הפלטשן. למה להתקלקל? סתם. נגמר הריטלין? אין מה לעשות. סתם. הלכתי את הקפיצה! אמרתי כאן שרשרת של הריסות. נו. יאללה, סקור! לא, כפה! מתי נביא לי? סגור, מתי? סבבה. יש! יש! סתם. באמת שאתה מזיין לי את המוח. סתם
אני ווינר! אני ווינר! סתם. באמת אני ווינר. למה התקלקלת עוד? למה? למה? אהבתי את הדוד הזה, ליטפתי אותו כל היום בלילה, בחושך. עשיתי לו את זה, יצא לו הרבה לבן. סתם! יא בן יונה, סתם! שורג אתך! שורג, מה תגיע כבר לב, סתם. מה? אני אשב ביד. מה, יכול להיות, לא יודע. הם לא יודעים על היוטיוב, אני לא אמרתי להם, למה אני אמר להם? סתם, או זה כן. לא יודע אם הם יודעים. אמא, יש לי, אמא! יש לי קקי! אמא, אני מחזור. יא בן אלף! מה זה תהיה? שלח לי הסתכלת ואני אפסיק. סתם. בוא נעמד זה יש לו קרחת. איפה יש לך קרחת? בתחת? לך, אמרת שיש לך קרחת בתחת, לא? אה, מפיל אותו! אה, לא. למה התקלקל לתות? הקובר מלריתות. למה התקלקל לתות? אז הוא אומר לי, לא, אני שונא אותך. אני אומרת לו, למה אני שונא אותי, אני אוהב אותך. אבל הוא אומר לי, סתם. סתם. אוקיי. אוקיי. בטח. ברוב! אוי. למה התקלקל, אה? מה? מה? סתם, מה? מה? רגע, לא שמעתי, מה? מרגיל. מה? רגע! אני לא שומע, מה? מה? אני לא שומע כלום. בראש הטוב! כמעט. למה התקלקל הדוד? הכל קורה מלרי קוגוגוגוג. סתם. אגדיקס, מה קורה כפרה? אתה לא בא לפה הרבה, נכון? סתם, אח שלי אתה. סתם, צוחק! רגע, חרא, יקקי! סתם, צוחק אבל. במה אתה עובד?
בית יונות, לא? בית יונות, לא? נו, כתב לי שאין השולים רק אותך אותי איך הולך? זה כל כך יפה! איך? תעשה עכשיו כן, תעשה עכשיו לא שומעים את החברים שלך. שומעים רק אותי. עכשיו החמור על המסדר הזה. עכשיו הוא רק מזכיר לי שהוא לא שם את השיר. אוו, חבר שלי. שים כבר, נו. שים, עכשיו חייל. סתם. לא מדפר, אתה חייל שלי. אוקיי, אקזיקס. עכשיו שומעים, תשאל אותם אם שומעים. אקזיקס, איזה... סטוק, יא בן שנים עושך, סטוק. אקזיקס, איזה עכשיו הוא סידר את זה. אקזיקס! הוא כתב לי, תקח את הבזוק היה חמור. אוקיי, שומעים. הוא אמר לשומעים, שטוק, הוא אמר לשומעים. שומעים אותך, סקסי. סקסי, מסלרות בביצים, סקסי. סתם. יואו. עשת אותי היום עם היוטיוב של הילד הזה. סקסי. סקסי אתה, סקסי. סקסי! אתה עושה לי את זה! סתם. מה? אקליקס. חבר'ה, אנחנו מודיעים על פטירה לא בקרה. מה הקשר לסטוק, אקליקס? הוא אמר לי, די אחי, לקחת קוק. מה הקשר לסטוק, אקליקס? תסביר לי. די אחי, לקחת קוק. ברור שהוא לוקח, עזור, הוא לוקח את הלכים הזה, תסביר. אוי, יפה, שאני מה שלך. בדיוק עלה, על הציצי שלה. כן. תקשיב, אם לא שמעתם אותי, אני לא... שנה את השם של הערוץ ל-I love cannabis. אקליקס, כל זה בצחוק, אם אתה לא הבנת. אני לא מבין מתי שמים. או שזה... או שזה... או שהוא שכנע אותי שאני אעשה את זה. או שהוא שכנע אותי. מי צריך לשכנע אותך? אתה שכנע אותי, אתה שכנעת אותי. מי שכנע אותך? למה שכנע אותך? אתה! אני? מה עשיתי? אתה קורא אותי, שאתה קורא אותי, למה? למה לקרוא אותי באמצע הזה, למה? לא, אבל אמא שלך הוא כתב לי אחרי, הוא כתב לי באמא שלך, כאילו, הייתי על ה... יש לה... הוא כתב לי לב באמא שלך. לא, אחי, תפרו לי הביצים. איזה... תפרו לי הביצים. חזק! איזה לא תמון לחזק. חזק. אני רוצה לקרוא לבטא של דה דיוויז'ן למי שאומר לי מה קרה. סטופ. שמור לי אחד יקקי. יקקי בלי רע. שמור לי אחד. מה אחד? את הפה של דה דיוויז'ן. פתאום אתה נותן את הציבור? אה, כן.
מה? אלירן, תורה, סתם זה יקרה פה. לא הבנתי מה הקטע שלכם עם התמונות, אבל אוקיי, אני זרם עם זה. תגיד לכם, כמה אנשים יש בסטריק? יש הרבה, רגע, יש הרבה, אבל כאילו אני, אין לו, זה לא מתעדכן. כן, נכון. ומי שרוצה להיות שם, הוא אומר שהרצפה עקומה, נכון? מי שרוצה להיות שם, אומר שזה פשוט לא מתעדכן, נכון? למה התקלקל, דוד? הכל קורה מדוע ריקוד. למה התקלקל, דוד? לא, לא, אל תשים. אל תשים, לא, אי אפשר, אי אפשר. אי אפשר, ככה, לא מרשה לך, חייל. לא מרשה לך. החייל, אני שמתי לי משהו, מה אתה... לא! אני לא מרשה לך, חייל, אמרתי לך את זה 20 פעם, ואתה לא מקשיב לי. אז אני אשים רק תזמון. חייל, אני לא מרשה לך, חייל. תשים אל המפקד שלך. אני שם רק תזמון. נשים לך קצת רוח כבר. חייל, אני לא מסכים. שים שירים אור. שים שירים. אני אשים, אני אשים. אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. שמע. אוקיי. מה אני רוצה לעשות לי? אני רוצה, אני רוצה שטוק! מה קורה, מקס? פאק יו. מה זה, הוא תקוע? בוא נעזור לו, בוא נעזור לו. נעזור לו, מזכן, חמוד, חמוד. זהו, הנה, סיימנו לעזור לו, סידרנו אותו. חזק, כל הכבודה שלי השתלטה על זה. אוקיי. למה התקלקל לדוד? יאפן! יאפן אלה סיונות! הוא יורם, מה הבא שלי לא? לא, זה שלי הרימו. אז מה אתה עושה, קקיה, בן יונה? לא, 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 לא! הופה, בכלב, בכלב. מה זה יפל? הוא נפל? לא, לא, אני לא צריך להפיל אותו. למרות שהוא משלי, אבל סבבה. הוא יצא. כלב. מאפיה באה אחריו. בואי הכגל, למה היה פן? של אמא שלך, אני רוצה! אני רוצה! די, אני רוצה, אני לא גר, בשטרוק, סתם. אוקיי חברים, אז אסף עוד שנייה יחזור. יא פן! יא פן! ג'י, תמיד! יא בן, אין את... מה? לקח לי את זה, ראיתם? בן יונה. יש לו עוד אומץ לגעת לי בזה! בן יונה, אופו אופו, יא בן! חבל שאני אראה אותך, יא בן יונה! חזק! מה אתה עושה, חמודי? חזק, אני יודע. תודה. איפה זה? חזק. הופה, תודה רבה, הוא עוזר לי דווקא. לא. לא כל כך. אבל מה שיש, יש לנו מה לעשות, אוקיי. וואי, זה הפוך, נו, די! זה הפוך! אוקיי. תמותו, יא בני יונה, תמותו. אני עולה את זה, למרות שאני אצליח.
יא בני יונות, למה? מה זה? אוי רבי, בן יונה. בן יונה, יא בן... וואי, בן שרלילה. וואי, בן כלב, בן כלב. לא, אין, אין, הוא מת, הוא מת. אה, לא נכון, אני לא חוזר לך. לא זאת אומרת, שנייה, לא המלכתי. אני אהיה בן חמש. לא, סתם, אבל אני לא גזען. טוב, אז חברים, תודה רבה על כל הלייקים שהבאתם לי על הפייסקאם, ו... אז היו עוד... כן, יהיו עוד... ותודה רבה גם על כל הלייקים שלכם. למרות ששלוש שלי הוא דיסלייק, אבל לא יכול להיות כל כך. חכו רגע, חכו, חכו. חכים לטבעו לי גם לקחת. למה לא, יא בן? טוב, אני פול. בואו נהיה כאן. תהיה את הבלאק ששומרים. יאללה, איפה הם? או, רגע. בן יונה! אני אמרח בעלי אותו. אני לא מקום עבר מקום ולא מקום עבר מקום. אני לא בצולם, אתה לא בצולם. תעלה בבקשה בסולם. תעלה בבקשה בסולם, או תודה. פרייר, מדר פאקר. מה? נו, מה זה עושה? התגעגעתם אליי? מי בא? מי התגעגע אליך? איזה? התגעגעתם אליי, אני יודע שאתה התגעגעת אליי. יש עכשיו גם שבע צופים, אם אתה יודע. שבע? הסתדרגת. תודה. הסתדרגת ב-75%. פשיט. כן, תודה. אתה יודע, אם אתה משדרג את האתר של... את היוטיוב של פיודיפאי ב-75%, אתה יודע כמה צופים זה? עכשיו אתה צריך לעשות את זה רק על החשבון יוטיוב של פיודיפאי, לא. מה? תעשה את הקסם שלך על הערוץ של פיודיפאי. יעלה לו את מצמרת כאילו ב-75%. מה? אתה חייב לא כזה, תקשיב, תרוויח מיליונים. מה? מה? שומעים את השיעור מה לא שומעים? כן, שומעים. להגביע? לא, אתה לא חייב. אוח. אוקיי, הגעתי לכאן, אבל אחר זה מסתיר. לא, אין לי כלום. תעיף את זה, תעיף את זה, תעיף את זה, תעיף את זה, תעיף את זה! טוב, אני רוצה להתחיל לצעוק, לצעוק. טוב, טוב, הנה. זהו.
אוח, בן אלף, הוא הרג אותי מת. Ooh, I think I found myself a cheerleader. He's on the inside and I need it. Ooh, I think I found myself a cheerleader. חבר'ה, אתם פה גאו לשמוע אותי שר, הוא חטף קום, אני רואה לי. מי? חטף לזה, אתה. וואו! איזה דרישה! עוד אחת. אוקיי. אני אצטרך להסתר, אולי אני אצטרך לעשות אותם עוד פעם פרמות למחשב, בגלל ששכחתי להוציא לזה את הרגלת לפני הפרמות. יש! איזה צחוק, איזה צחוק, צחוק וצחוק, איזה רעיליים. אתה יודע, אפשר לשנות צחוק. בוא נתחיל ואל תצחק. איך, מאיפה קודם כל, מ-eBay? יש? כמה עולה? סתם. מיליון דולר. כמה עולה קול של קאקי? אה? כמה עולה מה? קול של קאקי. קול של קאקי? חינם. נחלקים את זה אחר כמו הקודם לבטא של רמבו סיפה. את חלקת לי את זה אז. נחלק לך, אני לא יודע. אני לא נחלק. אמרתי נחלקים, נחלקים, לא אני נחלק. איזה עקום. אז חברים, אז בהצלחה ולימודים, שיהיה לכם טוב. רק אושר, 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 זה לא אושר, תזו לי. את האושר הוא משאיר לעצמו, אתם מבינים? את האושר הוא משאיר לעצמו. בלי כושר, תלוי. למה, נסתדר בלי כושר, אם עד הכסף אני יכול לקנות האמת שהוא יעשה את הישורים. אני אקנה רופא. שיילו, נעשה לו חדר כזה יפה. אני אקנה רופא ברשת, אוי אחד. אני אקנה רופא. וואלה, גם אני. צחקתי, מה צחקתי? צחקתי, אל תרד רעי. אל תרד רעי, בבקשה, אל תרד רעי. סתם. תלכו, חבר'ה, מה יש לכם לעשות? לא, זה לא, אתה ברח לי. לכו תארגון תציג, לכו, לכו. לכו תדעו, אולי יצא או גנח בלילה, בחושך. מה? לא. תלכו, אתם רואים את האיקס למעלה צד ימין וצד שמאל? תלוי איזה ווינדו, זה חשוב. אין לי את זה חשוב עליו. יופי. תשיב את למה הוא צוגע לדוד? הכל קורה מלא ריקוד. למה הוא צוגע לדוד? אף פעם לא ראיתי מישהו שהתקלקל לדוד וכאילו ריקוד. זה לא יחסור. תתקן את הדוד. זה לא יחסור. למה התקלקל הדוד? בוא, אני שם את זה. למה התקלקל הדוד? יאללה, אני שם, אני שם. אני שם. אני... למה התקלקל הדוד? למה? אני ככה, להגיד לך למה? להגיד לך למה? להגיד לך למה? להגיד לך למה להתקלקל? הנה, למה להתקלקל הדוד? הנה, שמתי. אני שמתי. אני שמתי. אוקיי, אני לא יודע. סבא שלי הלך על גחלים. יאללה, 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 נשמתי אוויר, התחלתי לאוויר, הרגשתי שחלתי לסנדר כאן רגיל, הרגשתי שלא
גם דווקא תרים גם הכל מאחור לי ממתי חורף כאן בבית כבר אני צריך קצת חום היום הזה כבר מעייף אני רוצה לחזור עוזור מהר אבל לא להתקלקל למה התקלקל הדוד אני צריך לתקן את זה זה לא יחזור לתקן את הדוד זה לא יחזור כל העבוד זה לא יחזור לתקן את זה דוד כמה שבא לי לאכות טוב אז שטוק רגע תעיף את זה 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 רגע טוב חברים בינתיים אני בינתיים מפסיק את הצילום אל הערוץ שאני אחרי זה מעלה כאילו בינתיים נעשה לייב סטרים בלי הלאה כאילו זה מכאן אני מפסיק את הלאה כאילו יהיה איזשהו שעה ככה